החוק השני של ניוטון הוא השיא של הקורס שלנו. למען הדיוק, אף סרטון מעכשיו לא יהיה חשוב כמו הסרטון הזה. כל דבר שנלמד החל מעכשיו יהיה קשור לחוק השני של ניוטון. מרבית המושגים הפיזיקליים במכניקה נגזרים מתוך החוק השני של ניוטון. החוק השני של ניוטון אומר, ככל שמסת הגוף גדולה יותר, כך יהיה קשה יותר לגרום לגוף לתאוצה על ידי הפעלה של כוח. או במילים אחרות, אם נפעיל כוח על גוף, ככל שהמסה שלו גדולה יותר, נקבל תאוצה קטנה יותר. בכתיב מתמטי, נוכל לכתוב סיגמה F, סכום הכוחות שפועלים על גוף, שווים למסת הגוף, כפול התאוצה שלו. סיגמה F, אלו סכום הכוחות שפועלים על הגוף. זה יכול להיות מורכב ממתיחות, כוח נורמלי, MG, כוח חיצוני שגורר את הגוף, חיבור וקטורי שלהם, שווה למסת הגוף כפול לתאוצה. כאשר סיגמה F שונה מ-0, בהכרח יהיה לגוף תאוצה. נסתכל על יחידות. היחידות של כוח אין ניוטונים. מסה נמדדת בקילוגרם, תאוצה במטר חלקי שנייה בריבוע, ואם כך קיבלנו את הקשר שניוטון זה בעצם קילוגרם כפול מטר חלקי שנייה בריבוע. ניוטון בא ובעצם מספר לנו בחוק השני מה המשמעות של הפעלת כוח, או במילים אחרות, איך נוצרת תאוצה לגוף. תאוצה היא תוצאה של הפעלת כוח. מסה היא תכונה של גוף. לכל גוף יש תכונה שנקראת מסה. התכונה הזו מספרת עד כמה הגוף מתנגד לשינוי במהירות שלו. אם נסתכל על החוק, נוכל לכתוב אותו באופן קצת שונה. תאוצה שווה לסכום הכוחות לחלק למסה. כלומר, ישנם שני גורמים שמשפיעים על תאוצה של גוף. אחד, זה סכום הכוחות שפועל על הגוף. ככל שסכום הכוחות גדול יותר, התאוצה תהיה גדולה יותר. ושתיים, זוהי המסה של הגוף. ככל שהמסה גדולה יותר, התאוצה תהיה קטנה יותר. את החוק השני של ניוטון, כמו כל חוק וקטורי אחר, נוכל לכתוב בנפרד עבור ציר X ובנפרד עבור ציר X, ציר Y. AX שווה לסכום הכוחות בציר X לחלק למסה, ו-AY, כלומר התאוצה בציר Y, שווה לסכום הכוחות בציר Y לחלק למסה. נסתכל על דוגמה פשוטה. יש לנו מסה שבעצם מבצעת איזושהי נפילה חופשית, נופלת לכיוון הקרקע. במהלך הנפילה פועל על המסה רק כוח אחד, אם נזניח את ההשפעה של האוויר. הכוח הזה הוא הכוח MG. כמו בכל מקרה שפועל על גוף רק כוח אחד, יהיה בהכרח תאוצה, כי לא יהיה שום כוח נוסף שיבטל אותו. נסמן כיוון חיובי כלפי מעלה. סיגמה FY אם כך שווה למינוס MG. כלומר, סכום הכוחות בציר Y הוא מינוס MG, כי יש לנו כאן בעצם כוח שהוא MG מינוס Y כובע, כי הכיוון החיובי של Y הוא כלפי מעלה, ולכן סכום הכוחות הוא הרכיב שסכום הכוחות בציר Y הוא מינוס MG. הדבר הזה שווה ל-M כפול A. A בכיוון ציר Y. אם נצמצם מסה, קיבלנו שהתאוצה בציר Y היא בעצם מינוס G. ובאופן כללי נוכל לכתוב שהתאוצה שווה למינוס G Y כובע. זוהי אותה תאוצה שאנחנו בעצם מכירים. תאוצה של גופים שנופלים, 9.8 מטר לשנייה בריבוע כלפי מטה. היות ובחרנו כיוון חיובי כלפי מעלה, קיבלנו את התאוצה בסימן מינוס. דוגמה מעניינת מעט יותר היא דוגמה שיש לנו גוף, מסה, של 2 קילוגרם, שנגררת ימינה בהשפעת כוח שמושך אותה, נקרא לכוח הזה כוח F0, שהגודל שלו הוא 10 ניוטון. נרצה לדעת מהם הכוחות שפועלים על המסה ומהי תאוצת הגוף. נסרטט תרשים כוחות. תרשים כוחות אלו הם כל הכוחות שפועלים על המסה. כוח אחד כבר מצויר.
כוח נוסף שפועל על המסה, תמיד פועל על כל גוף קרוב לכדור הארץ, זה כוח MG. כוח נוסף זה הכוח הנורמלי. בציר Y, סכום הכוחות שפועלים על הגוף שווה לאפס. היות ואין תאוצה בציר Y, לפי החוק הראשון של ניוטון, אם אין תנועה בציר Y, זה אומר שסכום הכוחות שווה לאפס. ומכאן נובע, אם נבחר כיוון חיובי למעלה וימינה, שבציר Y, סיגמא FY שווה לאפס, זה אומר ש-N פחות MG שווה לאפס, ומכאן נובע ש-N שווה ל-MG. כלומר, הכוחות N ו-MG מבטלים אחד את השני. לעומת זאת, בציר X יש לנו תנועה, יש לנו רק כוח אחד ובהכרח תאוצה. סיגמא FX שווה ל-MAX. סכום הכוחות בציר X הוא 10, אז 10 שווה ל-2 כפול AX, וקיבלנו שהתאוצה בציר X היא 10 חלקי 2, כלומר 5 מטר לשנייה בריבוע. במידה והכוח היה עובד במשך, נניח, 2 שניות. אז לאחר שנייה, אם הכוח התחיל לעבוד על הגוף כאשר הגוף היה במנוחה, לאחר שנייה המהירות של הגוף היא 5 מטר לשנייה, היות והתאוצה היא 5 מטר לשנייה בריבוע. אחרי 2 שניות, המהירות של הגוף היא 10 מטר לשנייה. ולאחר 2 שניות, הפעולה של הכוח F0 מפסיקה. מה יקרה עם הגוף לאחר מכן? באינטואיציה אנחנו נאמר שהגוף יעצור. אבל זו אינטואיציה לא נכונה, היא מבוססת על הניסיון היומיומי שלנו, שאומר שגופים מפסיקים לנוע, אבל זה בגלל שבהכרח על הגופים יש כוח חיכוך שעוצר אותם. אם אנחנו מדברים בעולם אידיאלי שבו הגוף נמצא על משטח חלק, אם נפסיק את הפעולה של הכוח הזה אחרי 2 שניות, במצב שהגוף טיפס במהירות של 5 ואז 10, הגוף ינוע לפי החוק הראשון של ניוטון במהירות קבועה. כלומר, גוף שסכום הכוחות ששווים, שפועלים עליו שווים לאפס, אחרי שהפסקנו את הפעולה של הכוח F0, בציר X סכום הכוחות שווה לאפס, יימצא במנוחה אם הוא היה במנוחה לפני, או ינוע במהירות קבועה בקו ישר אם הוא היה לפני במהירות קבועה. כלומר, הגוף מתמיד במצב שלו. ולכן אם אחרי 2 שניות הפסקנו את הפעולה של הכוח F0, הגוף ימשיך לנוע לנצח במהירות 10 מטר לשנייה בקו ישר. זה המשמעות של חוק ההתמדה. ובתרגיל הזה יישמנו גם את החוק הראשון וגם את החוק השני. עבור ציר Y היה לנו חוק ראשון, עבור ציר X חוק שני, ולאחר שהכוח הפסיק לפעול, עברנו לחוק הראשון.